סגנית, אני עובדת בשירות בתי הסוהר במחלקת קשרי קהילה, והסיבה שבחרתי בקורס כי אנחנו באמת מנהלים שותפות עם קהילות בחוץ, והיה לנו חשוב ללמוד ולהתפתח בתחום. קיבלתי מגלית וראי המון ידע טכנולוגי, והכרתי אנשים שעוסקים בקהילות, ונחשפתי לעוד מקומות שלא הכרתי. הסיור היה מרתק, אני מאוד ממליצה לכם, ובואו ללמוד. מה תגיד למי שמתלבט עם להצטרף? אני חושבת שהקורס הזה היה קודם כל סוג של עיבור מבחינתי, משהו נעים, משהו מלמד, וזהו, ואתם מוזמנים. מאמן. תודה.